טוב, אנחנו נתחיל. קודם אני רוצה לפתוח בשבחה של אכסניה. כאן בבניין הזה גר גבו, עומד כאן לאחורה. הוא שותף איתנו לאורך הדרך מההתחלה של הרעיון. וכאן התאפשר לתת כאן את המקום לפגישה הזאת. תודה רבה. אוקיי. משהו שאלה על זה הקודם? כן. כל המציא של מחיר המשתכן. מחיר משתכן כדאי בסוף של הפגישה, ניגע בזה קצת. אוקיי. אני לא זוכר בעל פה מה שכתבתי בשקופית. גלעד, תעזור לי? זה אפשרי לכזה. מה הופך רכישה דירה? אוקיי, מה הופך רכישה לכדאית? סתם אנקדוטה. לפעמים בבית יכולה להיות מציאות. בעל אומר לאישה, את יכולה להכין קפה? אז אני אומר לו, תוכל לחכות קצת? לבעל אין סבלנות כל כך. אחרי איזה חצי דקה, את יכולה להכין קפה? אתה יכול לחכות? בקיצור, בין יכול לבין עושה בפועל יש פער מאוד גדול. מה שאנחנו נגענו בהרצאה הקודמת זה על היכולת. לדעתי מבחינה, נקרא לזה סוג של כלכלית טכנית, האם משפחה מסוגלת לקנות דירה? וראינו איך עושים את זה, איך בודקים, האם משפחה יכולה לקנות דירה ולוקחת את ההון העצמי שלה, את המשכנתה שיכולה לקחת, את ההלוואות המשלימות שיכולה להוסיף, בתוך הטווח של יכולת ההחזר, וזה מבחינה טכנית, מה שנותן למשפחה את היכולת לקנות דירה. מה שאנחנו נעסוק בהרצאה הזאת זה השאלה האם קניית דירה זה דבר שהוא כדאי. עכשיו, מעבר לשאלה הכללית, האם כדאי לקנות את הדירה, מבינים שאם אנחנו עושים את הכנס הזה, אז כן, אנחנו חושבים שיכול להיות כן. השאלה איך אנחנו יכולים להשוות בדירות, איזה דירה יותר כדאי לקנות ואיזה דירה פחות כדאי. או איזה דירה בכלל לא כדאי. איך לדעת לקחת את הנושא של רכישת דירה ולהסתכל עליו במבט של האם זה כדאי. עכשיו לצורך זה קצת ניגע בכמה מושגים בכלכלה. אני מקווה שזה לא מעבר למה שאפשר להכיל. המושג הראשון, תשואה. מה? תשואה. אוקיי. זה דבר ראשון, מושג בסיסי. תשואה. אדם משקיע השקעה. לצורך ההשקעה, אדם לוקח סכום מסוים, ואחרי תקופה מסוימת הוא סיים את ההשקעה, קנה, מכר, והוא בודק בסוף מה קרה איתו. אז בהשקעה יש את הקרן, זה הסכום שאדם השקיע, ויש את הרווח. הרווח זה התשואה, בדרך כלל את התשואה בודקים באחוזים. כמה הרווח ביחס להשקעה, או יותר מדי, עושים את זה אחוז שנתי. לכל שנה של השקעה, כמה הרווח. בסדר? אם אנחנו לוקחים ומתרגמים את זה לרכישת דירה, כשקונים דירה, הקרן זה הסכום שהדירה עולה. התשואה, יש לה שני מרכיבים. מרכיב אחד זה שכר הדירה. שכר הדירה שמקבלים כל חודש. אם אתם גרים בדירה, אז שכר דירה שאתם מרוויחים בזה שאתם לא צריכים לשלם אותו. אז זה הרווח. ורווח נוסף זה אם הערך של הדירה עולה, מה שבהרבה מאוד מקרים קורה. נמצא באופן כללי במדינת ישראל מהקמת המדינה, רוב מוחלט של שנים, הדירות עולות. זה גם חלק מהתשואה הזאת נקרא? כן. התשואה מורכבת גם מזה וגם מזה. אז זה מושג אחד שנקרא התשואה. אז כשמסתכלים האם קניית דירה היא כדאית, צריך להכיר את המושג הזה ולדעת להסתכל על המושג התשואה. דבר שני, זה דבר שנקרא מינוף. נחכה איתו רגע, שינוי ערך. מה שדיברנו זה שאתה קונה את הדירה במחיר מסוים, ואחרי זה, בלי שתרצה למכור אותה, המחיר עולה. כמובן שיכולה להיות אפשרות שהמחיר גם יורד, צריך לקחת
שתי אפשרויות, ואנחנו משתדלים לקנות דירה שמחיר שלה יעלה, ולא לקנות דירה שמחיר שלה יעלה. כהנחה ראשונה. אוקיי. גלעד ילחץ? אוקיי. פה אני רוצה לקחת את הנושא הזה של המינוף. א', מבחינה ארצית, היו תקופות שמחירי הדירות ירדו. הדבר הזה קורה כשהריבית במשק עולה, לא משנה כרגע מה זה המשמעות של הדבר הזה, או כשיש משבר כלכלי. למשל, צפון הארץ, מלחמת לבנון השנייה, גרמה לזה שבממוצע הארצי מחירי הדירות בצפון הארץ נפלו, ירדו וכו'. המשבר שנת 2002, שהיה כאן באינתיפאדה השנייה, משבר בהייטק, מחירי הדירות ירדו. יש תקופות שמחירי דירות באופן ארצי יורדים, ויש לפעמים דברים שמשתנים באזור מסוים. אני יכול להעריך שדרום תל אביב, בתקופה שבה כמות העובדים הזרים עלתה וגעתה, מחירים ירדו, וכן הלאה. אבל הטווח איכשהו כזה. לא ככה, צריך להיזהר כאן. אם אתה שואל כלכלן, אין דבר כזה להניח שמחירים יעלו. אנחנו כאן יודעים שיש אזורים בארץ שסביר להניח שמחירים יעלו. אם האזור, יש לך את מרכז הארץ, יש את הפריפריה, אזורי המעבר בין המרכז לפריפריה, שהיום יש לנו הרבה בנייה, סיכוי סביר שמתישהו יפסיקו לבנות שם, הביקוש יעלה על ההיצע, ומחירים יעלו. יש מקומות שאפשר להעריך. חריש אפשר להעריך שבטח מחירים בעתיד יעלו. כי התמנה שאפשר להעריך, וזה מהמקומות הגובלים האלה. נוגע בהם בהמשך. אוקיי, אז אנחנו רוצים לקחת את הנושא הזה של מינוף. עכשיו, מינוף זה בעצם מעבר למה שאתה מרוויח בקרב הדירה, מהעסקה עצמה, אתה מרוויח בגלל הלוואות של הכסף. איך זה קורה? ככה, לדירה תשואה של 6%. לדירה שווה 900,000, אנחנו ממשיכים לדוגמה הזאת עד סוף המצגת, שאז נשווה למחירים אחרים של דירות. התשואה 6%. 6% מ-900,000 זה 54,000. אתם נתתם מחצי. המשפחה נכנסה לעסקה, היה לה, לצורך העניין, כדי שיהיה פשוט, היה לה הון עצמי שלה 450,000 שקל. היא לקחה משכנתה ב-450,000. חצי. הריבית של הבנק היא 3%. היא לקחה חצי, קיבלה תנאים טובים, 3%. עכשיו, 3%, אם אתה לוקח 3% מהחלק של הבנק, מה-450,000, זה 1.5 כזה מהמחיר. מה? זה יוצא 1.5% מהסך הכל, זה 13,500, וכיוון שהכל זה, כל הרווח זה 54,000, אז היחיד שמשתתף איתכם זה הבנק, שהוא משתתף רק ב-1.5% מהסך הכל, הוא משתתף, התשואה לדירה היא 6%, אבל הבנק לוקח על החלק שלו רק חצי מהרווח, ולכן אתם מרוויחים כאן את ה-3,000. למרות ש... מדובר לשנה, נכון? מה? כן, אבל זה השנתי. ברור שזה לתקופה יותר ארוכה, והחישוב הכללי הוא חישוב אחר. אני מסתכל כאן בשנתי, אז למרות שהמשפחה נתנה חצי, והבנק נתן חצי, אבל כיוון שהבנק לא לוקח את כל הרווח שלו, הוא לוקח רק חצי מהרווח, אז המשפחה נשאר ל-3,000. זה נקרא מינוף. עכשיו, מה? זה נקרא מינוף. מינוף. המושג הזה זה מושג שנקרא מינוף. כל מי שמתעסק בתחום ההשקעות יודע, כדאי מאוד בהשקעה, לא סתם להרוויח רק מההשקעה עצמה, חלק תביא את הכסף שלך, חלק תיקח הלוואות זולות במקומות אחרים, אתה מרוויח גם על הכסף שלך, גם על הכסף שלקחת מאחרים, וביחד אתה ממנף את הרווח שלך מכאן. וכל משפחה בפועל מקבלת 9%. על 450,000 שלה, הרווח השנתי שלה, 9% על כל רווח. בסדר? זה דבר שהוא בהחלט קיים ואפשרי. אם רוצים להיות בטוחים שזה קורה, צריך לראות שהתשואה על הדירה היא יותר מהריבית על המשכנתה. ברגע שאתם נמצאים מעבר לרמה הזאת, אז כשאתם קונים, אתם מרוויחים לא רק על החלק שלכם, אלא גם על החלק של הבנק. אז פה, לא לקבל חשבון את הריבית שאתה עושה על המשכנתה? זה החלק של הבנק. הריבית של הבנק 3%. להוריד בעצם את הריבית של הבנק. כן,
זה זה. הריבית של הבנק. אמר, משפחה הביאה הון עצמי, 450. זה דוגמה לצורך המחשה של האמת. עכשיו, אגב, ככל שמשפחה מביאה פחות הון עצמי, אז המינוף הוא הרבה יותר גבוה. זאת אומרת שאם העסקה היא עסקה טובה, עסקה כדאית, אז על 100,000 שלה היא מרוויחה גם 15%. זה דבר שבהחלט יכול לקרות. כלומר, ככל שהחלק של ההון עצמי הוא יותר קטן, והצלחת לקנות דירה שהיא מאוד מאוד כדאית, מבחינת הקנייה שלה, אז הרווח שלך הוא הרבה יותר גבוה. כי הרווח שלך הוא לא רק על הכסף שלך, אתה מרוויח גם על הכסף שלך. זה מאוד משמעותי, כלומר, אפשר להגיע, אדם קונה דירה במחיר משתכן, שהרווח של הרווחיות היא מאוד מאוד גבוהה, הוא צריך רק, הבנק, לוקח משכנתא מהבנק, בתנאים נורמטיביים, לוקח עוד הלוואה נגמר, או לוקח הלוואה בתנאים גם רגילים, שקיימים, ועושה עסקה שהרווח שלה הרבה יותר גבוה, מרוויח, חוץ מהרווח על העסקה עצמה, אתה מרוויח בעצם על כסף של החלק. בסדר? תכירו את זה, זה נקרא מושג נקרא מינוף. דוגמה הזאת היא ריאלית? מה? שנה כנראה לא שנה הבאה, אבל בסוף התהליך. תמכור את הדירה, נגיד אחרי שנה, אחרי 10 שנים, תמכור את הדירה, תגלה כמה בסוף יש לך, כמה הרווחת, אז תוכל לספור את זה, תראה שהרווחת גם את זה. למה זה 9%? למה 9%? כי התשואה לדירה היא 6%. עכשיו, 6% הדירה מתחלקת בשני חלקים. חלק אחד זה חלק שלך, אז 6% הם שלך. חלק אחד הוא של הבנק, מימנת אותו מהבנק, אבל הבנק לא לקח את כל ה-6%. הוא לקח רק 3%. 3% הוא השאיר לך, בסך הכל על החלק שלך קיבלת 6% ועוד 3% על החלק השני. אוקיי, נעבור. אוקיי, מה יש למעלה? מושגים תשלום. 3 מושגים שניגע בהם גם להמשך. תשלום, הוצאה וחיסכון. בסדר? סתם בשביל כאן השפה שנדע להבחין ביניהם. עכשיו רואים על תשלום, תשלום זה כמה יוצא לי מהחשבון כל חודש. כמה אני מוציא, כמה אני משלם. הוצאה זה כמה אני מוציא מהכיס שלי ומעביר לכיס של גורם אחר. בסדר? עוד מעט אני אסביר כאילו מה ההבדל בין שני המילים בפנים. אוקיי. עכשיו, נגיד לצורך העניין אם משלמים משכנתא. בסדר? יורד כל חודש מהחשבון, 4,000 שקל לתשלום משכנתא יוצאים מהחשבון. אז זו הוצאה. עכשיו, אם אתה מסתכל, זה לא הוצאה, זה תשלום. אתה משלם, אבל לאן אתה משלם את זה? יש את הקרן ויש את הריבית. הריבית אתה נותן את זה לבנק. אז אתה מוציא את זה מהכיס שלך ונותן את זה לבנק. את החזר ההלוואה, אז בעצם אתה קונה מהבנק את החלק שלו. אם חלק מהדירה אתה קנית את החלק הבנק, אז מה שאתה נותן על הקרן, אתה בעצם קונה מהבנק את החלק שלך, ובעצם אותו חלק נצבר כחיסכון. בסדר? לצורך ההמחשה. משפחה נכנסה לקניית דירה כשהיה לה 100,000 שקל הון עצמי, לקחה את כל ההלוואות המשלימות, שילמה 4,000 שקל במשך 25 שנה, סיימה את התשלום. עכשיו, מה יש לה עכשיו? הדירה שווה מיליון. איפה הגיעה 900,000 נוספים? הרי היא נכנסה לכל הסיפור הזה עם 100,000. איך הגיעו לכאן 900,000? כי כשהיא שילמה כל חודש את התשלום על המשכנתא, רק חלק מהתשלום זה היה על הבנק, חלק מהתשלום הוא לחיסכון. אז לצורך זה צריך לעשות הבחנה. הכסף, כשעושים כאן את ההשוואות, כשמדברים על התשלום של המשכנתא, לא כל התשלום על המשכנתא זה הוצאה. חלק מהתשלום של המשכנתא זה חיסכון. בסדר? אוקיי, הלאה? אוקיי, עכשיו לצורך ההמחשה של העניין, את המושגים שמי שלא מכיר אותם, קצת קשה לקלוט אותם, לקחנו כאן סרטון מהאתר של נציג משרד האוצר, להמחיש לא כך נושא של ריבית דריבית, אבל אותו הרעיון הוא בדיוק אותו הרעיון. אוי, איפה הכסף שלך?
לך. בשביל זה הערת אותי? הוא במקום בטוח, בחיים לא תמצא. היי. אורי, מזרון זה לא פתרון. בוא איתי רגע, אני אספר לך על ריבית דריבית. נניח שבכל חודש תרוויח סכום של 500 שקלים. הכסף שאתה מפקיד צובר ריבית, ואז גם הריבית שהרווחת צוברת ריבית, ואז גם הריבית שהרווחת על הריבית שהרווחת צוברת ריבית, ואז גם הריבית שהרווחת... בקיצור, בשנה הראשונה תרוויח מהריבית 100 שקלים, אבל אחרי 30 שנה תרוויח יותר מ100,000 שקל רק מהריבית. ריבית היא ריבית, את פשוט מושלמת. ריבית דריבית עובדת גם לרעתך. כשאתה לוקח הלוואה אתה מחזיר ריבית, ואז גם הריבית שאתה צריך להחזיר צוברת ריבית, ואז גם הריבית שאתה צריך להחזיר שצברה ריבית צוברת ריבית. בקיצור, הבנת? אז מה אתה אומר בעצם? שבהתחלה הריבית נראית שולית, אבל לאחר זמן הריבית יכולה להיות גבוהה יותר מסכום ההלוואה המקורי. היא מגדילה חסכונות ומייקרת מאוד הלוואות. תזכור תמיד, חיסכון חוסכים לזמן ארוך, והלוואה לוקחים לזמן קצר. ברור? ברור וברור. למי אמרת שהיא מושלמת? לא, זה הקריין. אתה תשלם על זה בריבית דריבית. אוקיי, אני מקווה שהסרטון הזה עזר ככה לקלוט כאן את המושגים ואת המשמעות, נכנסים לתחום ההשקעות, בין להימנע מלעשות לבין לעשות. ההשלכה היא לא רק השלכה בטווח המיידי למה שמרגישים כרגע כל חודש, אלא בטווח ארוך ההשלכות נעשות הרבה יותר משמעותיות, בגלל זה שהוא גם גרף בסוף שלנו. פשוט מבחינת מושגים, המושגים האלה יעזרו לנו להגיע לטבלה המסכמת שאיתה אנחנו נעשה את ההשוואות. לגבי הסרטון אולי זה קצת שונה, אבל היום הריביות, מבחינת חיסכון חוץ מלימודה, ריבית יכולה לעשות משהו? השאלה כמה ריבית. אם הריבית יש לך 0.01%, אז כנראה שזה לא יצא מזה. אבל המושג ריבית, שוב, בתפיסה יהודית, שותפות ברווחים. והדבר הזה קיים, הוא קיים בכל מיני מקומות. רק היום זה, הבנק לחיסכון רגיל לא נותן ריבית. זה המציאות היום, זה קיים במקומות אחרים. למשל, קניית דירה, זה סוג של ריבית. הריבית זה מה שאתה מקבל בכסף דירה. גם משכנתא, כן. אבל תראה, אבל זה הולך הפוך משכנתא, כי ככל שאתה משלם את הקרן, אז הריבית שאתה משלם למשכנתא יורדת. נראה את זה בסדר? אוקיי, הבנו הוצאה חודשית, תשלום חודשי, זה שני המושגים שדיברנו עליהם קודם, ומושג נוסף שמאוד עוזר לנו כאן לקלוט את העניין ולעשות השוואות בצורה טובה, זה שכירות אלטרנטיבית. והשאלה היא, מהי האלטרנטיבה שלכם? משפחה מתלבטת, לקנות דירה, לא לקנות דירה, בואו נחשוב מה היא הייתה עושה אם היא לא הייתה קונה דירה. איפה היא הייתה גרה, כמה שכירות הייתה משלמת, וזה המוקד שלנו אנחנו עושים את ההשוואה. הרבה פעמים ככה, שאומרים, וואו, מה, תקנו דירה, אתם נכנסים להתחייבויות, אתם עכשיו חייבים, כל חודש יש לך וכך, רק רגע, אם לא נקנה דירה, מה נעשה? איפה נגור? זה חינם, רוצה לשלם. אז כאן, כשרוצים לבדוק אם כדאי או לא כדאי, צריך להתייחס כל הזמן לשכירות אלטרנטיבית. מה היינו עושים ומה נקנה דירה. יש גם מה אתה עושה עם הכסף שלך. בכסף יש לך בבנק, גם מה שאת אומרת זה הערה נכונה מאוד, אבל זה מתחיל להפוך את הסיפור הרבה יותר מוכר. בסדר? במצב שבו אין אדם אלטרנטיבי. אבל מה שאת אומרת זה הערה נכונה מאוד. אוקיי. טוב. גלעד, יש מצב קצת להזיז כאן את שהכותרות יראו אותם? לא אפשר לי, אז הוא עושה את זה. טוב, הטבלה כאן בנויה קצת כמו קודם, אני אשמיע בעל פה את מה שלא רואים טוב. דיברנו כאן. אנחנו הולכים עם אותה משפחה. הון עצמי 100,000. נראה לי שפה כתוב יכולת החזר,
5,500? גלעד. מה? יפה, מעולה. אתה תשאיר את זה ככה. ושכירות אלטרנטיבית 4,000. בסדר? עכשיו, לצורך העניין, ככה, מי שמסתכל כאן לבדוק את הנתונים ולראות את זה, מה שאנחנו מציגים לכם כאן בכנס הזה, זה מעט מהמעט ממה שנמצא באתר, מידע לבית. מידע לבית, יש גם את כל התהליך בצורה הרבה יותר מחולקת, הרבה יותר שלבים וחלקים, הרבה יותר פירוט, הרבה יותר מלא. מאוד כדאי מי שרוצה לעשות את התהליך. זאת זה, אפילו אפשר כאן להירשם בסוף הכנס, למידע לבית, לקבל יוזר לשלושה חודשים, ולעשות תהליך עם המידע שיש שם, בצורה מידע. דברים שהם די ריאליים? מה? זה קרוב למציאות? כן. מה שכאן זה קרוב למציאות, לא בדקתי את זה כרגע בדיוק, זה לפי התחושה מה שאני מכיר. מידע לבית, דברים קצת יותר מושכים. אוקיי. עכשיו, אנחנו עושים כאן דירה. עשיתי כאן השוואה בין דירות. בסדר? אמרנו שלעבור מסחירות לקניית דירה זה יציבות. יציבות זה לא חשוב. הדירה. יש את הדירה הנוכחית, איפה שגרים עכשיו בסחירות. דוגמה ראשונה לקחתי או קריית מלאכי או בחריש, דירה חדשה. אפשרות שנייה, הולכת למרחק הרבה יותר גדול, קריית שמונה, ערד, דירה יד שנייה, פער די גדול בין אפשרויות. אפשרות נוספת לקחתי מודיעין, עיר במרכז הארץ, לא גוש דן, מחירים קצת יותר שבויים, אבל עדיין עיר במרכז הארץ, עיר לא זולה. ומחיר למשתכן, אז דווקא זה טוב שמוסתר, אבל בסוף תחשוף לנו את מחירים, בסדר? אוקיי. אז עכשיו אנחנו עושים השוואה. יש לנו כאן את המחיר. אוקיי, כשזו דירה הנוכחית, אתם לא משלמים כלום, כי אתם לא קונים אותה. אז לך תשלום על הדירה, אתם משלמים אפס. מאוד מאוד מפתה לשלם אפס, ולגור בדירה. מבחינת משכנתא, או לצורך העניין, זה התשלום החודשי, אז יש כאן 4,000 שכירות לנצח. הנצח כאן לא מדויק, כי לא בטוח שאפשרו לכם לגור דירה לנצח, ויכול שהדירה הבאה תהיה יקרה יותר. גם זה לא יותר, יכול להיות, נראה לי שהעלייה של מחירי השכירות היא יותר יציבה מאשר העלייה של מחירי הדירות. הלוואה משלימה, כמה שצריך לשלם הלוואה על הלוואה משלימה. תשלום חודשי שאיננו חיסכון. פה עשיתי כאן את ההבחנה בין ההוצאה, שזה פה, זאת ההוצאה החודשית. והאמת היא ככה, שניהם ביחד מרכיבים את התשלום החודשי, וזה את ההוצאה. בסדר? הבחנו קודם את תשלום ההוצאה, אז פה זה התשלום, פה זה ההוצאה. בסדר? עכשיו נעשה כאן את ההשוואה בין האפשרויות, ובעצם זאת המטרה. זה לא אותו דבר? מה? זה לא אותו... מה זה וזה? 4,000 שכירות הנצח ו4,000 להגבלת זמן זה לא אותו... במקרה הזה, כיוון שכל ההוצאה כאן מגיעה כולה מהכיס שלך לכיס של בעל הדירה, לכן אין הבדל. בסדר? ופה יש לך אפס. פה, אצל האחרים החלוקה היא אחרת. בסדר? המטרה כאן של כל ההרצאה הזאת, זה כאן המרכז של ההרצאה. היכולת להכיר את הטבלה הזאת, ולהיות מסוגלים לפיה לעשות את ההשוואה בין דירות שונות, להבין איזה דירה משתלמת יותר, מבחינת הכדאיות, ולהבחין בין לבחון את הדברים לפי התשלום, לבין לבחון את הדברים לפי ההוצאה. ובסוף, אחרי זה יש בצד נוסחת הכין הבית, איזושהי פטרן שאנחנו עלינו עליו, שמאפשר לעשות את ההשוואה ברגע, בצורה הרבה פשוטה. בסדר? וברגע שתעבדו אותי, תגידו לי, ואז נעבור לשם, וזה נשמח. בסדר? אוקיי. אז אמרנו, מבחינת מחיר דירה. בקריית מלאכי, מחיר דירה חדשה, סביבות 900,000, מחיר ריאלי. קריית שמונה ערד, יד שנייה, 400,000. עכשיו אגב, דברים כאלה קיימים גם במרכז הארץ. ראינו גם משפחה באבני חפץ, שקנתה דירה ב-440,000, משפחה שקנתה באדורה, ב-370,000. הרבה חדשים. לפני 3 שנים, כן, אבל הזדמנויות
הזדמנויות להשיג דירה במחירים זולים קיימות. והמחיר של 400,000, יש דירות 400,000. לא מוצאים אותם בקלות, הם לא בכל מקום, יש דבר כזה. ייתכן שזה יתגלגל לידכם. לא עוד יש. מודיעין, מחיר של דירה זולה במודיעין, 1.5 מיליון. הממוצע שם 1,700,000 בערך, 1,800,000. ומחיר למשתכן, שכן רואים את זה קצת, לקחתי 600. בסדר? מחיר משתכן של פריפריה, של עפולה, חריש, סדרות, כל דבר. עכשיו אני עושה את זה השוואה לשכירות. כלומר, המשפחה גרה כרגע בשכירות של 4,000. במקרה הזה, מי שקונה דירה בקריית מלאכי, חריש חדשה, הוא צריך 3,200 ב-25 שנה, עוד 1,200 ל-10 שנים, עוד 1,000 ל-6 שנים, שזאת אומרת, אם נסתכל בהשוואה ביחס למצב היום, הוא צריך בשנים הראשונות להעלות את ההוצאה החודשית, כי אם עכשיו הוא הוציא לדיור 4,000, הוא צריך בשש השנים הראשונות להעלות את התשלום, לא את ההוצאה, את התשלום. הוא צריך לשלם יותר, הוא צריך לשלם 500. בסופו של דבר, ב-5,400 הוא מגיע. מה? 5,500. אני צריך 400, זה מהשקופית העיז, בדיוק אותו סיפור שלקחנו קודם. הוא צריך לעלות ב-1,400 למעלה, אחרי 6 שנים זה רק 400 ההפרש למעלה, אחרי 10 שנים הוא כבר משלם כל חודש 3,200, שזה פחות. זאת אומרת, יש כאן איזשהו 10 שנים של מאמץ, ואחרי 10 שנים מתחיל לרדת, ואחרי 25 שנה מה קורה? 0. אחרי 25 שנה ההבדל משמעותי מאוד. בסדר? מבחינת תשלום חודשי שאיננו חיסכון, או מה שדיברנו קודם על ההוצאה. בסדר? ההוצאה שמשפחה מוציאה. אז פה 4,000 בלי הגבלת זמן. בשכירות תמיד היא תיתן 4,000. כאן, כשהיא קונה דירה ומשלמת הלוואות, הלוואה משלימה ומשכנתה, אז יש כאן, בהתחלה בערך 1,500 הולכים על ריביות, אחרי זה יורד רק ל-1,000, כי הקרן יורדת, אז גם הריבית, ככל שמחזירים אותה את ההלוואה, אז גם הריבית עם הזמן יורדת, וכשמסתכלים על השנים האחרונות שגם משלמים את המשכנתה, רוב התשלום זה הקרן, והתשלום לריבית הופך למרכיב מאוד מאוד נמוך ממה שקורה. כבר רוב התשלום בשנים האחרונות למשכנתה זה נטו חיסכון ומעט מאוד ריבית. מה? הבנק עושה את הפריסה השווה. לא. יש שתי אפשרויות, יש כאלה שווה לשפיצר, בדרך כלל אנשים אוהבים לקחת שפיצר, שפיצר זה עושה את הכל שווה, אבל בהתחלה החלק של הריבית גדול, והקרן איטית, ובסוף החלק של מי שרוצה תמיד יכול לקחת קרן שווה, לשלם התחלה יותר, לשלם אחרי זה פחות. ניקח את האפשרות, אותה משפחה, בדיוק אותם נתונים, והיא רוצה לקנות בכלל בקריית שמונה או ערד. הייתה משפחה כזאת, הייתה בתל אביב, קנתה דירה בערד. המחיר של דירה זה 400,000. אמרנו שהון עצמי יש לה 100,000, היא צריכה לקחת משכנתה של 300,000, וזה יוצא לה 1,525 שנה. עושים כאן את ההשוואה, ירדה מ-4,000 ל-1,500 בהוצאה. הלוואה משלימה לא צריכה. כבר יכולה לעלות את רמת החיים, יש לה כבר יותר כסף פנוי, ומבחינת כמה שהולך לריבית, כמה שצריכה להוציא החוצה, אז בהתחלה זה בערך 500, הולך על הריבית, מהר מאוד גם זה נגמר, ואחרי כמה שנים כבר אין לה הוצאה במקום אחר. מודיעין, עכשיו זה לקחת את זה לקצה השני, נראה כאן משהו שהוא, למשפחה הזאת הוא הזוי לחלוטין, ותראו לבד שזה בלתי אפשרי, בכלל. אם היא חולמת את הדירה במודיעין, אז צריכה לרדת מהר מאוד מהחלום, יש לה אפשרות אחרות שהן כן אפשרות. זה 1.5 מיליון. אמרנו שההון עצמי יש לה 500,000, היא צריכה לקחת משכנתה 2/3, היא צריכה לקחת לא, 100,000. יש לה 100,000 הון עצמי. היא צריכה לקחת משכנתה על 2/3 בערך מיליון משכנתה, שזה אומר החזר חודשי של 5,000, וכבר מקפיץ את ה-1,000, אבל אם היא רוצה לקחת גם הלוואות משלימות,
5,000 שקל ל7 שנים, אף אחד לא ייתן את ההלוואות האלה, אבל גם אם תצליח להשיג אותם, היא מעלה את ההוצאה שלה מ-4,000 ל10,000, מהלך שאין לה שום סיכוי לנסות לעמוד בו. ההוצאה, מה שהיא צריכה לשלם על ריביות, יהיה לה בהתחלה 4,000 בערך, אחרי זה ירד 2,000. כאילו אם מסתכלים נטו מבחינת הוצאה, היא כן עושה משהו שכלכלית משפר את המצב שלה. אם היא תצליח איכשהו לעמוד בתשלומים האלה, היא כן משלמת על הריביות פחות מאשר לשכירות. הדבר הזה כלכלית הוא נכון, אבל פשוט בלתי אפשרי. בסדר? אבל... כן, זה הלוואה מההורים, אפשר לקרוא אמרנו שהלוואה גמישה מההורים נקראת המצרים. בסדר? אני תמיד זה ישתדר. מה? כמו סחירות שלא נגמרת, כל לא, דבר לא, ישתדר. לקחנו את הגבול העליון. אם אתה עובר פה את המחיר הזה, זה גם הריביות יותר מהשכירות. הדבר הזה קיים. יש מצב שאדם שלם ריבית יותר מהשכירות. היום הריביות יחסית נמוכות, זה צריך מחיר מאוד גבוה בשביל זה. אוקיי, ומחיר למשתכן. מחיר למשתכן זה 600,000, אמרנו. פה התנאים של המשכנתא יותר טובים, לא צריך 25% על עצמי, אפשר גם פחות. אפשר מילה על מה זה מחיר למשתכן? כאילו... כן, אז מחיר למשתכן, בעל הבית תשתגע, ובגלל שמאוד לחוצים במחיר הדירות, שר האוצר אחד להראות שעושה משהו, אז הלכו על מחיר למשתכן. מחיר למשתכן זה הטבה שניתנת לאזרחים, שמתחילים את ההטבה כבר כלפי הקבלנים, קבלנים מקבלים קרקע במחיר יותר זול, אם מתחייבים לתת אותה למשפחות שזוכות בהגרלה כמשרד השיכון עושה, מחיר זול עוד יותר. עכשיו, אז מה שעושים כאן זה, המדינה נותנת הנחה, אחרי זה הקבלנים לוקחים רווח נמוך יותר מאשר הרווח הקבלני הרגיל, יש להם פחות הוצאות כי לא צריכים לשווק, יוצא כאן שהמדינה חוסכת חלק, וכנגד חיסכון במדינה, הקבלן גם מוריד, שתי הנחות ביחד מגיעות למשפחה, והמחיר הוא מחיר 200,000 שקל מתחת למחיר השוק. ובריאלי הסיכוי כמה מתוך כמה נכנסים לפרויקט? זוכרים, יש... תלוי באזור, תלוי בפרויקט. בגדול זה נורא תלוי איפה, כי במרכז נרשמו המון ובפריפריה פחות. והם ראו שככה אנשים התחילו להתייאש, ולכן אני יודע מי ככה עוקב אחרי הניוזלטרים שלהם, אז סגרו את זה, כלומר היו 60,000 ראשונים, היה תאריך מסוים שנרשם. עכשיו למעשה בשנה הראשונה יש לו סיכוי הרבה יותר גבוה, ועוד כשנה בעצם מי שנרשם הנהגה השנייה, באותה סוג של עוד כמות כזאת, יפתחו אותו לנהגה הבאה. מה אחוז זה? עכשיו אחרי שהם סגרו, אז זה גדל מאוד משמעותית. אני לא יודע להגיד כמה, זה גם שוב, אבל היה נורא משתנה כמה יירשמו לכל דבר, אבל עכשיו להערכתי זה כבר יכול להיות 1-7, אפילו יותר, אפשר יותר, יכול להגיע ל-1-5. זה הרבה יותר, אבל תבינו שזה כשאדם רץ, זה נהיה... לא מרכז זה 1-1. זה נורא קשה לספור את זה, כי זה יכול להיות גם 1-40, אבל האדם יכול לגשת גם ל-20. זאת אומרת, זה נורא קשה, כי פה זה יכול להיות 1-30, ושם זה 1-1. נורא משתנה, אבל אם האדם לוקח את כל הסך, בגלל שגם וגם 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 וגם, אנחנו בפריפריה. כמה זה היה בפריפריה? זה היה בערך באזור ה-1-10, מתפולה או יותר. כלומר, 1-5. לא, אם עכשיו משקללים, מי שכבר נמצא עכשיו בנהגה הראשונה, להערכתי, זה נורא תלוי כמה יירשמו לכל אחד, אבל שיהיה סיכוי שהוא גם משהו. יש גם איזשהו נתון שמחיר משתכן בדירות קטנות. בדירות משתלם, בדירות גדולות כבר פחות משתלם, והדירות הקטנות נחטפות, והדירות הגדולות נשארות בדיוק. באזורי הפריפריה צריך לשים שבגלל שהדירות חדשות, יחסית המחירים יהיו קונים שם דירה יד שנייה, היא תהיה הרבה יותר זולה מאשר גם דירה במחיר המשתכן. דירות בדימונה באזור ה-700. אוקיי, במקומות שם יש שכונות ויש את זה, יש מצב שדירה יד שנייה תהיה לא זולה במחיר המשתכן, בהחלט כן. זה דורש בחינה. אוקיי, פה צריך, משהו צריך, כאן אדם משכנה זה רק 500, אז פה, במקום 4,000, כל ההוצאה זה 3,000, כבר ירד ב1,000 שקל להוצאה לדיור בחודש, ומשהו מוציא החוצה, שזה לא חיסכון, אלא הוצאה החוצה, אז זה רק 1,000 בהתחלה, ועם הזמן זה יורד, כי ככל שמשלמים את ההלוואות, אז החלק של הריבית הולך ויורד.
אוקיי, עכשיו נעבור לנוסחה של הכין לבית. זו אחורה? טוב. הנוסחה של הכין לבית. החישובים פה הם קשים, בסדר? קשה קצת לקלוט את זה, קשה להבין, וקשה בטח על כל דירה שרואים לתרגם לזה. אנחנו הגענו למסקנה שאם אתה לוקח את השכירות האלטרנטיבית שלך, ואתה מכפיל אותה ב-300, זה הטווח העליון שכדאי לקנות דירה. במחיר הזה יוצא שהמשכנתא שתשלם תהיה לא יותר גבוהה מהשכירות שהיית משלם, זה אומר שבתקופה של ההלוואות המשלימות אתה יצטרך לשלם קצת יותר, ואחרי זה יהיה לך קצת פחות. אז אם אנחנו, כששוכרים דירה, מקפידים לא לעבור את כפול 300 מהשכירות, לצורך העניין, אם השכירות שלך היא 3,000, כפול 300, 900,000. מאוד קל לעשות את החישוב, אתה יודע שעד 900,000 כדאי לך. וכן הלאה, זה מה שהופך את הקנייה לכדאית, גם כדאית וגם אפשרית. ובאמת, ה-900,000 זה בדיוק פוגע פה, זה גם הסיבה שבחרנו את הדוגמה. קריית שמונה יד שנייה, אז אם אדם, האלטרנטיבה שנתן לזכור 4,000, זה יחס של 1 ל-100, זה יחס מטורף. במודיעין, אתם רואים שהיחס הוא 375, זה כבר רחוק מזה, וככל שהיחס יותר נמוך, כך זה יותר כדאי. אמרת שזה כדאי, מה? המודיעין אמרת שזה השיא של הכדאי, כאילו זה הסף לא, זה כדאי לא מומלץ. זה כדאי לא מומלץ. לך לפה. לך לפה זה גם כדאי וגם אפשר. מודיעין זה כדאי, יש לך אפשרות הרבה יותר טובות, וזה מאוד קשה. זה כמעט בלתי אפשר. בסדר? נעבור הלאה? רק תסתכלו על הגרפים האלה, זה הוצאה חודשית לדיור, בסחירות מול משכנתא, הלאה. זה חיסכון חודשי, אז פה זה כבר פחות רואים, אבל עדיין, כאילו מי שקונה דירה זה חיסכון בעלייה ובסחירות, בקושי, כל אדם שוכר את המשרות בקושי. מה? הכי נבל. הוא קנה דירה. תתעלם מזה, בסדר? תתעלם, תעבור. ופה נסתכל את החיסכון המצטבר. אם לוקחים לאורך השנים, עשיתי כאן כאילו שברגע שאתה מסיים את המשכנתא, פתאום הוא מרגיש שיש לו דירה, אז הוא לא מרגיש שיש לו כלום, הוא לא חסך כלום, הוא סך הכל שורד את החיים ומשלם משכנתא, אבל בסוף יש לו דירה של 7 מיליון, ומכאן ואילך כסף מתכונן להמשך חיסכון. אם בודקים את החיסכון המצטבר בין אפשרות של קנייה ולא קנייה, אז זאת התשובה.